חברים בגינה, ספר שני שכתבתי. ישנו כלב מיוחד, ברגע אחד מתחבר לכל אחד. כל אחד אותו כבר מכיר, אוהב לשחק בכדורים, לטייל בגינה ובסביבה, ואוהב להכיר חברים. בבוקר בהיר אחד, ביום ראשון, יצא לטייל בגינה. ראה חתול אפור, רץ מהר, רץ אחריו והתחילו לשחק בתופסת. אני בוני, מה שמך? רוצה לשחק בתופסת? אין לך ממה לפחד, אני לא נושך. מיהו, אני טולי חתולי, איך אשחק איתך? אתה כלב ואני חתול, אני קצת מפחד, אבל אתה נראה נחמד ואני רוצה לשחק איתך. בבוקר יום שני יצא לשחק בגינה, ופתאום בדרך ראה את הפרפר הלבן, עף לו בין הפרחים והשיחים. מיד קפץ לכיוון הפרפר, והחלו להסתובב מסביב לצמחים. אני בוני, מה שמך? רוצה להריח פרחים יחד? אני רפרף הפרפר, ואני אשמח להריח פרחים איתך. בבוקר יום שלישי, הלך לאכול מן הקערה שלו, פתאום הוא רואה יונה פצועה בכנפה. ניגש לרחרח ולראות שהכנף שלה בסדר, ואפילו הציע לה לאכול מהאוכל שלו. היונה טעמה מהאוכל והתעופפה לאט מעלה. אני בוני, איך את מרגישה? הכנף שלך הבריאה, רוצה לקפוץ ולעוף? אני עונה שאוהבת לעוף, אבל הכנף שלי נפצעה. ועכשיו, לאחר שניגשת לעזור, אני מרגישה יותר טוב. תודה רבה. בבוקר יום רביעי ניגש לשתות מים מהקערה. ליד הקערה ראה משהו זז. מיד החל לרחרח ולבדוק מה קרה. עכבר קטן רץ בגינה. אני בוני, מה שמך? רוצה ללכת לחפש גבינה? אני ברי עכברי. אני קטן ואני רוצה לאכול איתך גבינה. בבוקר יום חמישי ישב לו במנוחה. לפתע הגיעו לבקר אותו ילדים. הילדים ליטפו אותו וקראו לו בשמו, בוני, אתה הכלב הכי חמוד בשכונה. תודה רבה. ביום שישי, בוני הלך לטייל בשביל בגינה, והתיישב קצת בצל. שם פגש את כל החברים, טולי החתול, מיילל ורץ לו ממקום למקום, רפרף הפרפר רפרף לו מפרח לפרח, היונה עפה גבוה לשמיים, ברי העכבר רץ במהירות למחילה שלו, ולסיום ראה גם את הילדים המתוקים. בשבת כל החברים שיחקו ביחד בשמחה.